השיעור נלמד איך למצוא ולסווג נקודות החשודות לאי רציפות. קודם כל נלמד על הסיווג של הנקודות השונות, לאחר מכן נלמד כיצד למצוא אותן, ולבסוף נראה מספר דוגמאות להכל גם יחד. ראשית, אם בנקודה מסוימת הערך של הפונקציה בנקודה שווה לגבול מימין ושווה לגבול משמאל, זה אומר שבעצם יש גבול סופי בנקודה והוא שווה לערך בנקודה, זו נקודת רציפות. אם לעומת זאת הגבול מימין בנקודה והגבול משמאל בנקודה שווים ושניהם סופיים, כלומר שווים למספר ממשי אבל לא שווים לערך של הפונקציה בנקודה, או שהערך בפונקציה בנקודה הוא אחר, או שהפונקציה בכלל לא מוגדרת בנקודה. כלומר, יש לנו גבול סופי בנקודה, והוא לא שווה לגובה הפונקציה בנקודה. זו נקראת אי רציפות סליקה. כלומר, על ידי תיקון בודד, סליקה! נקבל דבר רציף. כעת, נניח שהגבולות מימין ומשמאל קיימים וסופיים, אבל אינם שווים זה לזה. לא משנה לנו כאן מהו ערך הפונקציה בנקודה עצמה. כלומר, בעצם ניתן לחלק את הפונקציה לשתי פונקציות רציפות. מצד אחד היא רציפה, ומצד שני היא גם רציפה, וכמובן שאינה רציפה בנקודה. כמובן שלא ניתן בו זמנית לגרום לפונקציה להיות רציפה גם משמאל וגם מימין, אבל ניתן לחלק אותה לשתיים, שהאחת רציפה מימין על ידי הגדרת הערך הנכון בנקודה, והשנייה רציפה משמאל על ידי הגדרת הערך הנכון לגבול משמאל בנקודה. אי רציפות זו נקראת אי רציפות ממין ראשון, או בשפת העם אי רציפות קפיצתית. עד עכשיו מה שהיה משותף לכל המצבים זה שהגבולות מימין ומשמאל היו קיימים וסופיים. המצב האחרון כולל את כל מה שנשאר, שלפחות אחד הגבולות החד צדדיים או שהוא לא סופי או שאינו קיים. כלומר, ייתכן שמצד אחד הפונקציה תהיה רגילה ואפילו רציפה בצד הזה. ארז, כן עץ, אתה יודע מה אחריו? נזרקה עם גן עדן, היא הייתה אין סוף וירדה כל הדרך למטה, כי היא אכלה התפוח שהיה לה אסור, אבל לא, היא אכלה התפוח לא, כי עצים חיתו אותה. אה? עצים חיתו אותה, אסימפטוטה. בואו נראה כיצד אנו מזהים את הנקודות החשודות, ולאחר מכן נעשה מספר דוגמאות. הפונקציות שאנו רגילים לעבוד איתן רציפות בכל תחום הגדרתן. אז מתי אנחנו חושדים שיש נקודת אי רציפות? אז קודם כל, בנקודת אי הגדרה. למה זה חשד? הרי ברור שהפונקציה לא רציפה שם. הרי הערך בנקודה בכלל לא מוגדר. אבל עדיין אנחנו רוצים לסווג בין אי רציפות סליקה, אי רציפות ממין ראשון, או אי רציפות ממין שני. במקרה הזה הנקודה 0 חשודה ונרצה לסווג אותה, נעשה זאת עוד מעט. הסוג השני של נקודות חשודות הוא נקודות פיצול או תפר של פונקציה מפוצלת. אם נותנים לנו פונקציה שמתנהגת בצורה אחת כש-x גדול מ-0, הפונקציה x במקרה הזה, ומתנהגת בצורה אחרת כש-x קטן מ-0, e ב-x בצורה הזו, מה קורה בנקודת התפר של הגרפים של שתי הפונקציות ב-0? אנחנו צריכים לבדוק, יש סיכוי אפילו שזה יהיה רציף. כמובן שלא בדוגמה הזו, אבל בדוגמאות אחרות, למה לא? אז בואו נראה עכשיו מספר דוגמאות. נביט בפונקציה המפוצלת הבאה, שמוגדרת על ידי x סינוס 1 חלקי x כש-x גדול מ-0, וקבוע 0 כש-x קטן מ-0. אז מה הנקודה היחידה החשודה בה אנו לא בטוחים אם יש רציפות או לא? נקודת התפר 0. מה הערך בנקודה 0 עצמה? הוא שווה ל-0. מה הגבול משמאל של הפונקציה בנקודה 0? ובכן, לכל ה-x'ים שקטנים ממש מ-0,
הפונקציה היא פשוט הפונקציה הקבועה 0. וכמובן שהגבול של הפונקציה הקבועה 0 הוא 0. כלומר בינתיים יש לנו גבול משמאל ששווה 0 והוא שווה לערך בנקודה שגם הוא 0. בואו נראה מהו הגבול מימין. כאשר מחשבים את הגבול מימין ל-0, כלומר מסתכלים על x'ים שגדולים מ-0, כאשר x גדול מ-0, הפונקציה היא פשוט x כפול סינוס 1 חלקי x. לאן x שואף, ש-x שואף ל-0 מימין? ל-0. לאן 1 חלקי x שואף, כש-x שואף ל-0 מימין? זה שואף לאינסוף. ומה זה סינוס אינסוף? הרי זה יכול לקפוץ בין מינוס 1 ל-1, אנחנו לא בטוחים, זה לא משנה. מדוע? x שואף ל-0, סינוס של כל דבר זה דבר חסום, יש לנו חסומה כפול אפסה, הגבול הוא 0. כלומר, הגבול משמאל שווה לגבול מימין, ושניהם שווים לערך בנקודה, כולם שווים 0, כלומר הפונקציה הזו רציפה בנקודה 0. בואו נעבור לדוגמה הבאה. כאן אין לנו פונקציה מפוצלת, אבל 0 היא נקודה מחוץ לתחום ההגדרה, ולכן היא חשודה. היא חשודה מיידית, אנחנו יודעים באופן מיידי שלא מדובר ברציפות, כי הפונקציה לא מוגדרת בנקודה. אבל איזה סוג של אי רציפות זה? אז למדנו כמובן שהגבול כש-x שואף ל-0 של סינוס x חלקי x הוא 1. כלומר, גם הגבול מימין וגם הגבול משמאל, שניהם שווים 1. הם לא שווים לערך בנקודה, כי הפונקציה בכלל לא מוגדרת בנקודה. ולכן מדובר באי רציפות סליקה. כעת בואו נראה למה אנחנו קוראים לה אי רציפות סליקה. נתקן את החור של הפונקציה המקורית, ונגדיר פונקציה חדשה, g של x, ששווה ל-f של x בכל תחום ההגדרה, אבל בנקודה היחידה שבה f לא הייתה מוגדרת, סתמנו את החור הזה עם מסטיק, והגדרנו שהגובה של g של x בנקודה 0, כלומר g של 0, זה בדיוק 1. ועכשיו קיבלנו פונקציה שהגבול שלה כש-x שואף ל-0 הוא 1, והערך שלה בנקודה הוא 1, כלומר הפונקציה הזו רציפה ב-0. ומה ההבדל בינה לבין הפונקציה המקורית? רק הערך בנקודה 1. גם בפונקציה הזו הנקודה החשודה היחידה היא נקודת אי ההגדרה, x שווה 0. אז מה הגבול כש-x שואף ל-0 של שורש x בריבוע חלקי x? המונה שואף ל-0, המכנה שואף ל-0, יש לנו 0 חלקי 0, מצב בעייתי, אנחנו צריכים לעשות משהו. שורש x בריבוע הוא ערך מוחלט של x, ועדיין נשארנו עם 0 חלקי 0, אבל הפעם בערך המוחלט אנחנו יודעים לטפל. כאשר מה שבתוך הערך המוחלט חיובי, כלומר במקרה הזה כאשר x מימין ל-0, הערך המוחלט נמחק ואנחנו מקבלים 1. כאשר מה שבתוך הערך המוחלט שלילי, הערך המוחלט נמחק אבל מוחלף במינוס, ואז נקבל מינוס 1. נרשום את זה. כלומר, קיבלנו שני גבולות חד צדדיים, קיימים, סופיים, 1 ומינוס 1, לא אינסוף, אסור דבר כזה, אבל שונים זה מזה, 1 לא שווה למינוס 1. זה בדיוק המצב הזה, כלומר אי רציפות קפיצתית, אי רציפות ממין ראשון. נעבור לדוגמה הבאה. גם כאן 0 היא נקודה בעייתית, כאשר x שואף ל-0, 1 חלקי x מצד אחד יישאף לאינסוף, ומצד שני למינוס אינסוף. אז נפרק כבר מראש לגבולות החד צדדיים. אז כאשר נחשב את הגבול משמאל, 1 חלקי 0 שלילי שואף למינוס אינסוף. E במינוס אינסוף זה 1 חלקי E באינסוף, שזה 1 חלקי אינסוף, שזה 0. כלומר, עד עכשיו ייתכן שמדובר באי רציפות סליקה, באי רציפות קפיצתית, או באי רציפות ממין שני. הכל תלוי במה יקרה בגבול מהצד השני. בואו נבדוק. אז כאשר X שואף ל-0 מימין, יש לנו E בחזקת 1 חלקי 0 חיובי, כלומר E בחזקת אינסוף, כלומר אינסוף. וברגע שאנחנו רואים אינסוף באחד הצדדים, זו אי רציפות עיקרית.
אי רציפות ממין שני. עצים פיתו אותה. נביט בפונקציה המיוחדת והחשובה הבאה, פונקציה דיריכלה. הפונקציה שווה לאחד לכל x רציונלי שנציב בתוכה. כלומר, d של 3 זה 1, d של 2 שליש, 1. ולעומת זאת, לכל נקודה אי רציונלית, הערך הוא 0. d של שורש 2 הוא 0. מי חשוד פה? הכל חשוד. הפונקציה הזו כל כך מפוצלת שהכל נקודות תפר שלה. נבחן את הרציפות או אי הרציפות של הפונקציה בנקודה 0, ולשאר הנקודות הטיפול הוא די דומה. אז קודם כל, בכל אזור של הנקודה 0 יש לי גם מספרים רציונליים וגם מספרים אי-רציונליים. ויותר מזה, בכל אזור חד צדדי של הנקודה 0 יש לי גם מספרים רציונליים וגם מספרים אי-רציונליים. כלומר, הגובה קופץ בין 0 ל-1, ואני מצפה שלא יהיה גבול, שזה יהיה מתבדר, ולכן אי רציפות עיקרית, אי רציפות ממין שני. איך מוכיחים שאין גבול, אפילו חד צדדי? ניקח שתי סדרות ששואפות לאפס מאותו הצד, ונראה שהגובה על הסדרות הללו שואף למקומות שונים. אז נביט בשתי הסדרות, 1 חלקי n ששואפת לאפס מימין, ושורש 2 חלקי n ששואפת לאפס מימין. מה קורה כשמציבים נקודות מהצורה 1 חלקי n בפונקציה דיריכלה? כיוון שנקודות מהצורה 1 חלקי n הן רציונליות, פונקציה דיריכלה של 1 חלקי n שווה באופן קבוע ל-1, וכמובן שהסדרה הזו מתכנסת לגובה 1. מה לגבי הנקודות שורש 2 חלקי n? הן כמובן אי-רציונליות. הרי אם שורש 2 חלקי n הייתה מהצורה p חלקי q, היינו כופלים את זה ב-n ומקבלים ששורש 2 זה n כפול p חלקי q, כלומר שורש 2 רציונלי, ואנחנו יודעים שהוא לא. לכן הגובה מעל הנקודות הללו שהן אי-רציונליות ושואפות ל-0 מימין הוא קבוע 0 ושואף ל-0. אז מצאנו שתי סדרות ששואפות ל-0 מימין ולא שוות ל-0, אך הגובה מעליהן שאף למקומות שונים, ולכן אין גבול מימין לפונקציה דיריכלה. כמובן שגם אין גבול משמאל, אבל אנחנו מדגישים שלפחות באחד הצדדים הגבול אינו קיים, ולכן מדובר באי רציפות עיקרית. כדוגמה אחרונה לשיעור נביט בפונקציה סינוס 1 חלקי x. הנקודה החשודה היא 0. מה קורה לפונקציה הזו ב-0? נניח מימין. נשתמש בשיטת העכברים העיוורים. סיפור מספר על עכברים עיוורים בחדר שמנסים להבין מה נמצא בחדר. אחד העכברים נוגע ואומר, יש פה חבל. עכבר אחר נוגע ואומר, זה בכלל אוהל. עכבר שלישי אומר, איכס, יש פה משהו רטוב. עכבר רביעי אומר, זה סלע. מה בעצם היה בחדר? היה שם פיל. האחד נגע לו בזנב, השני באוזן, השלישי בתוך החדק, והרביעי ברגל. העכברים שלנו תהיינה סדרות. אני אציב סדרות בתוך הפונקציה הזו. מתוך הערכים השונים על הסדרות ננסה להבין כיצד נראה גרף הפונקציה ומה הגבול שלו באפס. ראשית, נביט בנקודות מהצורה 1 חלקי 2 פאי n ועוד פאי חלקי 2. כש-n שואף לאינסוף, המכנה שואף לאינסוף, ולכן כל הסדרה הזו שואפת לאפס מימין. ומדוע בחרנו בסדרה הזו? כי כאשר עושים 1 חלקי ל-1 חלקי, סך הכל מקבלים פה סינוס, 2 פאי זה המחזוריות, 2 פאי n נמחקת, ואנחנו מקבלים סך הכל סינוס פאי חלקי 2 שזה 1. כלומר, העכבר העיוור הראשון, הסדרה הזו, חושב שמדובר בפונקציה ששואפת ל-1. כעת מגיע העכבר העיוור השני וקופץ על הנקודות הללו, 1 חלקי 2 פאי n ועוד 3 פאי חלקי 2, גם סדרה ששואפת ל-0 מימין. העכבר הזה מקבל סינוס של 3 פאי חלקי 2 שזה מינוס 1. העכבר הזה מקבל סינוס של 3 פאי חלקי 2 שזה מינוס 1. נדמה לו שהפונקציה שואפת למינוס 1. ומה המציאות? המציאות היא שאין גבול מימין, וזו נקודת אי רציפות עיקרית.
אי רציפות ממין שני, כי מצאנו שני עכברים עיוורים שמצאו דברים סותרים. על סדרה אחת הגובה שאף לאחד, ועל הסדרה האחרת הגובה שאף למינוס אחד. ומהו הפיל עצמו? מהי הפונקציה עצמה? זו הפונקציה שעולה ויורדת, וככל ש-X מתקרב ל-0, הבפנים שואף לאינסוף, והפונקציה סינוס עושה יותר ויותר מחזורים. סך הכל היא מספיקה לעשות אינסוף מחזורים, אבל קופצת בין מינוס 1 ל-1, ולכן אין לה גבול, גם לא מצד ימין. מצד שמאל קורה כמובן בדיוק אותו דבר. ולכן אין לה גבול, אפילו לא חד צדדי. אסיים עם משל העתודאים העיוורים. שניהם היו בחדר עם פיל. האחד מששת הזנב וחשב שזה עט גדול. השני מששת האוזן וחשב שזה טופס ענקי. את ההמשך אתם כבר יכולים לנחש לבד.